החיים שלי נראים כמו שהם נראים, הם נראים פח, באמת פח. אבא בכלא, אמא חולה סרטן, כסף בבית אין כי אמא חייל ביטוח לאומי ואבא כאילו לא יכול לעזור בכלום. אני באמת לא מבין כאילו איך אנשים אומרים שאין עניים בישראל. יש עניים בישראל, אתם חיים בסרט, אתם יודעים טוב מאוד שיש אנשים רעבים בישראל. אתם פשוט מתכחשים לזה שיש אנשים רעבים בישראל. כאילו הנה דוגמה, אני רעב, אני ילד רעב. אני לא זוכר איזה יום אכלתי ארוחה נורמלית. אני חי על סנדוויץ' גבינה, אני אומר לך. אין לי כלום. אין לי עבודה. לימודים שאני לומד, באמת אני קורא את התחת בלימודים. כסף לבית ספר, לאוטובוסים, אני צריך להתגנב לאוטובוס. גם עבודות שהלכתי והצעתי את עצמי כעובד מצידי בשביל 12 שקל לשעה. ב-10 שקל לשעה. הצעתי את עצמי, אמרתי, רק תנו לי כסף, שיהיה לי כסף. אתה צריך להחזיק גם את אמא. זה מאוד קשה, כאילו, להעמיד בית ב-3,000 שקל. זה להוציא 10 שקל ביום, כאילו. זה לא... מי שישמע את זה, הוא כבר ידע שזה לא הגיוני. לא נתפס.